כמו שהשתכנענו גיאומטרית בנכונות של חוק החילוף, בואו נמחיש עכשיו, גיאומטרית, את חוק הקיבוץ. אז בואו נזכר קודם מה אומר חוק הקיבוץ. חוק הקיבוץ אומר, אם אני לוקח שלושה וקטורים ומחבר אותם, A ועוד B ועוד C, זה אותו דבר אם אני עושה A ועוד B ועוד C, או שאני עושה A ועוד B ועוד C. הסדר של פעולת, פעולות החיבור לא משנה. בואו נמחיש את זה גיאומטרית, כמו שהגדרנו חיבור וקטורי. אז הנה הוקטור A. אני רוצה לחבר לו B, אני מצייר B, איפה ש-A נגמר. אני רוצה לחבר C, אני מצייר C, איפה ש-B נגמר. אז מה זה אגף שמאל? מה זה A ועוד B ועוד C? אני קודם לוקח את A ו-B, ואז A ועוד B זה השלמה שלהם למשולש. אז זה A ועוד B. עכשיו אני לוקח את A ועוד B ומוסיף לו את C, אז אני משלים את זה למשולש, זה A ועוד B ועוד C. אז זה אגף שמאל, פענחתי את אגף שמאל בציור. עכשיו אני מוחק את זה לרגע ובואו נפענח את אגף ימין. באגף ימין סדר הפעולות הוא קודם B ועוד C, אז הנה B, הנה C, משלים למשולש, זה ‫B ועוד Z. לזה אני אמור לחבר את A, אז אני צריך לעשות A ועוד B ועוד Z. אז אני משלים את זה למשולש עכשיו, ומקבל את הצלע הזאת, שהיא A ועוד B ועוד Z. בטח שמתם לב שבשני האגפים קיבלנו את אותו דבר. a ועוד B ועוד Z, ועוד B ועוד Z. וואלה, זה גם נשמע אותו דבר. ‫זו אותה צלע. ציירתי אותם עם איזה הפרש מיקרוסקופי קטן, כדי שתראו שזה שני קווים שונים. אוקיי, למה אני אומר שוב שזאת המחשה גיאומטרית ולא הוכחה? אני טיפה חופר על הנקודה הזאת, כי חשוב להבין, ציורים זה בדרך כלל מאוד משכנע, אבל זה לא תמיד הוכחה מלאה. תחשבו למשל, נגיד שהייתי לוקח A, B, ואז שיא שבכלל פונה הנה. מי אמר שאז זה היה אותו ציור? הציור היה נראה שונה לגמרי. אז תמיד צריך להיזהר. כשמציירים ציורים, מעולה בשביל להשתכנע, להבין, להרגיש, וואלה, חוק הקיבוץ עובד, אבל זה לא תמיד הוכחה פורמלית. הוכחות פורמליות של המשפט שניסחנו, של חוקי הקיבוץ, הפילוג, החילוף, הכי קל לעשות באופן אלגברי. על הצגה אלגברית של וקטורים אנחנו נדבר בהמשך.